היי חברות וחברים, איזה כיף שאנחנו שוב מתאמנים. אז עכשיו אנחנו הולכים לעשות את אחד הדברים הכי כיפים בקרקס, עמידות ידיים. רק חשוב לשים לב, לא ליפול על הגב, ואיך נשים לב? פשוט ננסה לא לקפוץ חזק מדי. כי אם נותנים יותר מדי תנופה, אז עלולים באמת לאבד שליטה. אבל אם שמים לב ופשוט קופצים בזהירות, אז מגיעים בדיוק לנקודה שממנה אפשר לחזור ולרדת אל הרגליים. אז מוכנים להתחיל? קדימה. מתחיל מהכלב. והכלב, מה הוא אוהב לעשות? הוא אוהב להתמתח. ואחרי שהוא מתמתח, הוא קופץ ונובח. חשוב לנבוח, אוקיי? מתמתח, קופץ ונובח. ובואו נשים לב שהישבן שלנו עולה כמה שיותר גבוה. שוב פעם בזהירות, רק לא ליפול אחורה. מתמתח, קופץ ונובח. קופץ ונובח. יופי. אני מקווה שנבחתם כי אני שכחתי. ובואו נתיישב וננער את הידיים. מצוין. ונעשה עוד תרגיל. עוד פעם עם הכלבלב. עכשיו הוא מקשקש בזנב. מקשקש, קופץ ומחליף. מקשקש, קופץ ומחליף. קופץ ומחליף. קופץ ומחליף. קופץ ומחליף. ושוב נתיישב וננער את הידיים. כל אחד מגיע לאן שהוא מצליח. גם לקפוץ ככה קטן זה ממש טוב ונהדר. כי אחרי שאנחנו מתאמנים אנחנו משתפרים. לאט לאט מצליחים יותר ויותר גבוה. אז פשוט להמשיך להתאמן. כשמתאמנים בבית צריך להיות קצת יצירתיים. אז עכשיו אנחנו נשתמש בספה או קורסה שיש בכל בית. ואנחנו רוצים משענת שהיא קצת יותר גבוהה מהמשענת של המושב. כדי שהרגליים שלנו יהיו גבוהות. אנחנו הולכים להיעזר בה. איך נעשה את זה? נשב עם הגב לקורסה, נניח את הידיים על המזרון או על השטיח, נרים רגל אחת, נרים רגל שנייה, ונרים את הישבן עד שהוא ממש מעל הראש ומעל הידיים. ויש לנו את האות רייש. ואם אנחנו לא בטוחים שאנחנו נראים כמו רייש, אז אפשר לשאול את ההורים או את האחים, ולבדוק שאנחנו נראים כמו רייש ולא כמו מגרצ'ה. שאת זה אנחנו לא רוצים, זה לא מכין אותנו לעמידת ידיים. אנחנו רוצים להיראות ממש כמו האות רייש. אז תבקשו ממישהו שיבדוק אתכם. ופה נספור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. כל הכבוד. ואחרון חביב, התרגיל האחרון שלנו בעמידות ידיים, זה החייזר. פשוט נעמוד. נרים את שתי הידיים למעלה. ניקח רגל אחת לפנים. נעשה הנפה של הרגל גבוה. צעד גדול קדימה שזה נקרא מכרע. שתי הידיים יגיעו אל המזרון. נקפוץ על רגל אחת בלבד. נוריד אותה בחזרה. ונחזור עם הידיים ליד האוזניים לעמידה. שוב. שתי הידיים למעלה. רגל אחת לפנים. הנפה. מכרע. ידיים על המזרון. קפיצה לחזרה לעמידה. שוב. רגל לפנים. הנפה. מכרע. ידיים על המזרון. רגל למעלה. לחזרה. לסגירה. ופעם אחרונה. ידיים למעלה. רגל לפנים. הנפה. מכרע. קפיצה. מי שמצליח להישאר יכול לספור עד 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. איזה כיף. סיימנו עוד אימון כיפי ביחד. עמידות ידיים זה באמת דבר ממש מאתגר ומגניב. אז תמשיכו להתאמן. להתראות.